אמרתי קודם, תשאלי לי שאלות חדשות. לא, זה לא מה שאמרתי קודם. אוקיי, מה השאלה? זה אקדמה קטנטונת. כן. אבא שלי נפצע שבוע שעבר. וכשקיבלתי את הטלפון שהודיע לי שהוא נפצע... מה קרה? איבד את הכנפיים לפני שבוע? אמרת שהוא נפצע. כן. אז אני שואל, אם לפני שבוע, אם הוא איבד את הכנפיים. מה זה אומר? לא, את כאילו אומרת, הוא נפצע לפני שבוע, כאילו שעד לפני כן מה בריא. הוא נולד, ולא שהוא נולד, הוא נולד עם פגם בריאותי, בלי כנפיים, לא יכול לשוט מתחת למים, לא יכול לעוף באוויר, יש מלא מחלות. אבל נוסף עוד איזה... נוספה לו עוד מחלה. כן. וכשקיבלתי את הטלפון, אז מצד אחד ישרתי ונכנסתי להיסטריה והתחלתי לבכות. ומצד שני, גם כל הזמן אמרתי לעצמי, זה לא אמיתי, זה לא אמיתי, זה לא אמיתי. מה לא אמיתי? מה שזה לא יהיה זה לא אמיתי. כן. שום דבר לא אמיתי. מה לא אמיתי? שום דבר. כן, משהו כזה. אוקיי, נגיד. השאלה שלי היא, איך אני יכולה להתייחס לזה? את לא יכולה. האם אני... את לא יכולה. זהו, אין פתרון. כמו שישארת. האם אני יכולה לשחות היסטרית? את לא יכולה. האם את יכולה? לא. אולי בכל זאת. ואת לא רוצה לדעת האם את יכולה. אם זה האם, אז זה כבר... אם את אומרת האם, אני יכולה או לא יכולה? לא יכולה, זהו. אוקיי, אז איך אני יכולה להיות פחות היסטרית? את לא יכולה. לא, תקשיבי, תלמדי. שואלת, האם אני יכולה? גידו לי לך לא. תגידי, אני מוכנה לקבל את זה שאני יכולה. למה אני לא יכולה? אני מוכנה לקבל, למה אני לא יכולה? תזרמי, רק תזרמי עם הלמה. כן. מה, עכשיו תגידי, את שואלת אותי את מה שהיא שאלה קודם, הרבה מילים אחרות. משהו כזה. נו, זאת התשובה, שאני אומר קודם, יש לך שכל, יש לך רגש, תחזקי את השכל, זה, תחזקי את הרגש, זה הפוך, מה השאלה? כשאני דיברתי את הקודם, לא דיברתי פה. כן, אבל זה נכון כאילו... זה נכון לכל התחומים. זה נכון לכל התחומים, יש בעיה, בשכל את מבינה שאין. תחזקי את השכל, בזמן אמת הוא יהיה חבר שלך, לא תחזקי אותו, לא יהיה חבר שלך, זה הכל. זהו, זהו, מה התשובה? שאני צריכה לחזק יותר את הספר. סליחה, את יכולה. אני יכולה. אם את לא רוצה. אני